איפה הנחתי? פרק? פסקה ג' וישנה תשובה הדרגית. למדנו. התשובה העליונה. התשובה העליונה באה מהברקה של הטוב הכללי, של הטוב האלוקי, השורה בעולמות כולם. אורחי העולמים. אם כן, יש תשובה עליונה, ויש תשובה לא עליונה. גם תשובה לא עליונה, היא תשובה. אחרת היה כתוב, התשובה באה מהברקה. אבל כבר שכתוב התשובה עליונה, סימן שיש תשובה לא עליונה, וגם התשובה עליונה, לא עליונה, גם היא תשובה. כמו שאומרים בתפילה, החזרים תשובה שלמה, אם כן, תשובה לא שלמה, זה גם תשובה. רפאים רפואה שלמה, אם כן רפואה לא שלמה, זה גם רפואה, תגיד תודה. גאולין גאולה שלמה, אם כן גאולה לא שלמה, זה גם גאולה, תגיד תודה. אז יש תשובה עליונה, ויש תשובה שאינה עליונה. מה זה תשובה לא עליונה? למדנו בפרק א'. שלוש מדרגות בתשובה. תשובה טבעית, תשובה אמונית ותשובה שכלית. תשובה שכלית זה תשובה עליונה. מה זה תשובה טבעית? אדם עושה עבירות, עקב זה הוא סובל, אז הוא מפסיק לעשות עבירות. ואם לא היה סובל, היה ממשיך לעשות עבירות. אבל הוא סובל. הוא סובל גופנית. הוא זולל וסובל, כואבת לו בטן. או שהוא סובל נפשית. הוא מעליב את כולם, כולם זורקים אותו. או הוא סובל נפשית. ייסורי מצפון. לא נעים ייסורי מצפון, הוא לא רוצה ייסורי מצפון. אז הוא עושה תשובה. זה נקרא תשובה טבעית. מנגנון טבעי אוטומטי. זה תשובה. איך אומרים? זה לא לשמה. אבל גם לא לשמה זה שווה. הלוואי, נעשה כולנו תשובה לא לשמה. יש תשובה אמונית. הוא מאמין בתורה, הוא מאמין בדברי הנביאים, הוא מאמין בשולחן ערוך, הוא מאמין ברבנים. הם אומרים לא לעשות עבירות. אוקיי, אני לא עושה. אסור, אסור. מה? אני אעשה דברים אסורים? לא, לא. אני רוצה להיות בסדר. לכן אני מאמין שאם כתוב זה רע, זה רע. אם כתוב טוב, זה טוב. אני עושה. למה? אבל אתה מבין שזה טוב? לא, לא, אני לא מבין. אני לא יודע מה ההבדל אם התרנגול נשחט ככה או ככה. אבל אמרו, זה תערב. הבשר התבשל בכלי חלבי לפח. לא מבין. אבל אני יהודי מאמין, אז אני עושה. ויש תשובה עילאית. אפשר לקרוא לזה תשובה עליונה, אפשר לקרוא לזה תשובה שכלית, אפשר לקרוא לזה תשובה לשמה. זה הנושא של הספר הזה. הספר הזה, תשובה עליונה. ומה יהיה עם תשובה טבעית ואמונית? וכל המדפים אלה ספרים.
זה טוב מאוד, עיקר הספרים. הספר הזה הוא על תשובה עליונה. מה זה תשובה עליונה? עוד לא הסברנו. זה מדרגות כאילו, תשובה כאילו שכלית, אמונית וטבעית, כאילו מדרגות של זה, או שזה דברים שונים והשכל הכי גדול? לא, לא, צריך מדרגות. הוא אומר בפרק הראשון, התשובה השכלית היא אותה שכבר רכשה לה את הטבעית והאמונית. קודם טבעית, אמונית, שכלית. ילד קטן. מה, אתה רוצה שיתנהג יפה מסיבות שכליות? ילד קטן. אומרים לו, תפסיק! טוב, טוב, טוב. תשובה טבעית. צועקים עליו. או לא נותנים לו פרס. בסדר. גם תשובה אימונית. אמרו לו, זה לא יפה. זה לא יפה מה שאתה עושה. טוב. אבא ואמא אמרו, זה לא יפה, זה לא יפה. לא, לא מתווכח. זה לא יפה. ממש לא יפה. הוא לא יודע, הוא גם לא מבין פירוש המילה, למה. אחר כך. תשובה שכלית, הוא מבין, זה טוב, הטוב הוא טוב, הרע הוא רע, אני רוצה להיות אדם טוב, אני לא רוצה להיות אדם רע, זה הנושא של הספר הזה, והתשובה העליונה, אז מאיפה זה בא? למה שאני ארצה להיות טוב? אדם הוא טוב, אדם הוא רע. דיברנו על זה במקרה. יום חמישי בלילה. המבול. למה היה מבול? כי אדם הוא רע. יצר לב האדם רע מנעוריו. משהו טוב, רק רע כל היום. זה רק חצי. אדם הוא גם טוב. יש לו נשמה אלוקית. יש אור אלוקי. נשמה אלוקית. ויפח בפה ונשמת חיים. יש נשמת חיים אלוקית עליונה שזורמת באדם. כל אדם. יהודי, גוי. משם זה בא. זה נכון. אדם הוא מורכב. יש אחד כתב ספר. האדום והשחור. אדום זה טוב, שחור זה רע. הוא לא כתב האדום או השחור. האדום והשחור. זאת אומרת, אדם הוא גם אדום וגם שחור. גם לבן וגם שחור, לא משנה. גם... הוא מורכב, כן? יש את הדעה של המצרים שאומרת שהאדם נולד רע, נולד בחטא, ואז מאז הוא ממשיך להיות בחטא עד סוף ה... חיים שלו וכל מה שהוא צריך רק לספר על החטא הזה, זה לא עוד חטא, זה ממש לא נגוע. אז נוצרים, הם אומרים שאדם נגוע בחטא האדם הראשון. והוא אבוד, הוא אבוד. אז מה תקנתו? הרי הוא אבוד. באותו האיש עשה טובה, ביטל כל התורה כל מצוות. חמוד. ואם אתה מאמין באותו האיש, יש לך עולם הבא. עשה לך טובה. בשביל זה הוא מת. מת על הצלב, לבטל תורה ומצוות. אתה לא צריך. אם אתה מקיים מצוות, יש לך תוספת. אבל גם אם אתה לא מקיים מצוות, אתה אף לא למד. ספר הכוזרי, המלך הכוזר אומר, מה זה, מה זה? בגלל שהוא אומר מילה אחת, אני מאמין באותו האיש, הוא אף לגן עדן, זה לא הגיוני. אומר המלך, אומר החבר, אתה צודק, אנחנו לא אומרים דבר כזה. צריך לעבוד קשה, ניסו. זה מה שהנוצרים אומרים. שיש לך עולם הבא,
אם אתה מאמין באותו איש, ואתה לא צריך כל התורה כניסיון ביטלו, רמב״ם, הלכות מלאכים, פרק י' ד', הלכה ד', בא אותו איש, ביטל הכל. הבעיה היא שבמציאות זה לא כך. במציאות הם כאלה רעים, הנוצרים. רעים נורא ויום. המוסלמים, מאז שיבת ציון, עד היום הזה, טרור, מחבלים, מלחמות ישראל, הרגו 20,000. זה יום אחד מה שהנוצרים הרגו באושוויץ, יום אחד. הרגו 6 מיליון. ולא רק יהודים הם הרגו, נוצרים הרגו נוצרים. מלחמות הדת, פרוטסטנטים, קתולים, סוג כזה, סוג כזה, הרגו 8-9 מיליון. אז מה שהם אומרים, אותו האיש, הוא כזה חמוד, יכול להיות שהוא חמוד. לא יודע אם הוא היה קיים או לא, אבל לא משנה, הוא חמוד. אבל אתם לא חמודים. ומה שהם עשו לנו, אינקוויזיציה, אוי ואבוי. לומר מילים זה לא מספיק. לומר האל נותן לך עולם הבא במתנה. אבל אדם הוא נשאר רע. כדי לא להיות רע צריך לעבוד. עבודה קשה ותיקון מידות. יש ספר, האחים קרמזוב, שמעתם? דוסטויבסקי, 900 עמודים, אל תקראו, חבל הזמן, גם אני לא קראתי. אז יש כמה אחים, אחד הוא כזה דתי, אחד הוא אוהב ליהנות, אחד הוא כזה, אחד הוא כזה, אחד הוא אתאיסט. באמצע הספר הזה, 40 עמודים. דיון למה יש סבל בעולם. מה זה רומן או זה ספר מוסר? 900 עמודים, 40 עמודים, אל תעשה מזה עניין. הוא אומר, אחיו, שהוא אתאיסט, למה יש רע בעולם? למה יש סבל בעולם? כך הוא אומר לאח שרוצה להיות כומר והוא לא יודע מה לענות, אין לו תשובה. ובתוך זה האח האתאיסט מספר לו סיפור, שזה נקרא סיפור האינקוויזיטור הגדול. אינקוויזיציה, אינקוויזיטור הגדול. ישו הנוצרי בא, האינקוויזיטור הגדול מזהה אותו, מוציא אותו להורג. מה זה? אתה אומר, תראה. אתה מדבר דברים יפים, זה לא הולך ככה. צריך לרבש עקיפות, צריך להרוג, הרגתי 100,000 אנשים, זה ליישר את האנשים. ואינקוויזיטור הגדול, הוא מוציא להורג את ישו הנוצרי. אבל כל הדת זה מישו הנוצרי. זה היה, עכשיו זה יחליף. עכשיו זה אני. ובאמת, הנצרות, מי ישו הנוצרי אמר, נותן לך סתירה, ויחי שנייה, למעשה, רצחו מיליונים. אז מה הולך כאן? יש לי סתירה, פנימית, סתירה, כן. סתירה פנימית, סתירה חיצונית. משהו שם לא תקין. והנוצרים הישרים, הם לא יודעים איך לבלוע את זה. בקיצור, קודם כל יש תשובה טבעית. אם לא תקיים מצוות, תקבל מכות.
מכות מבחוץ, מכות מבפנים, ייסורי מצפון. אחר כך יש משמעת, אמונה. אני יהודי נאמן, אני יהודי הגון, אני יהודי טוב. אני רוצה לעשות מה שקורה. התשובה העליונה, אני עושה את הטוב כי הטוב הוא טוב, כי אני רוצה להיות טוב. אני מבין שזה טוב. אני מבין שהטוב הוא טוב. אבל אני יכול לך להבין את זה. הרי אדם הוא רע. לא, אדם הוא לא רע. אדם הוא גם רע, גם טוב. יש לו נשמה טובה. יש לו נשמה וצלם אלוקים. וריבונו שלו מדבר אל האדם דרך נשמתו. ומה הוא אומר לו? תהיה טוב. מעומק העומקים שלו, יש לו התרוממות, התלהבות להיות טוב. נכון. אז אם זה הספר שהעוד שלא מדבר על תשובה עליונה, שזה רחוק מבינתנו, אז שאנחנו לומדים אותו עכשיו? לא, לא אמרנו שזה רחוק מבינתנו. רק אמרנו שהמדרגות הראשונות של תשובה, אנחנו לא מזלזלים. אנחנו שמחים, אנחנו אוהבים. ולא רק אנחנו שמחים ואוהבים, אלא זה קומה א', קומה ב', קומה ג'. אתה לא יכול לדמות קומת קרקע לקומה א', ואתה לא יכול לדמות קומת מרתף לקומה א'. אבל בלי קומת מרתף וקומה א', וקומת קרקע אין לך קומה א'. הלוואי כל אדם שגרים ברחוב מיליונים יהיה להם קומה א'. הלוואי יהיה להם מרתף. זה גם טוב. אבל הספר הזה זה תשובה עליונה. עכשיו אתה שואל שאלה טובה. איך אני אזכה לתשובה עליונה? מה, אני כזה עליון? לא, זה לא בא ממך. התשובה העליונה באה מהברקה של הטוב הכללי. בעולם יש טוב כללי. מה זה טוב כללי? והרי אלוהים כי טוב. ואלוהים כי טוב. כי טוב, כי טוב, כי טוב, כי טוב, כי טוב. העולם הוא מלא טוב אלוקי. והטוב האלוקי מבריק בתוך האדם. אז למה אצלי זה לא מבריק? אז למה זה לא מבריק? כי לא עשית קומה א' וקומה ב', אז אין לך קומה ג'. אם, אני יודע מה, קומת קרקע היא בעיר, לא, אין שמש, אין כלום. גם קומה ב', קומה ג'. השמש, אור. למה אין לי אור? אתה לא יכול לבנות קומה ג' בלי קומה א' וקומה ב'. לכן, אתה צריך, אתה לא זוכה מן ההפקר. קומה א', קומה ב', זוכה לקומה ג'. קומה ג', יש לך עזרה מן השמיים. אבל כל דבר, כל מתנה מן השמיים, אתה צריך להיות שותף. אם לא תפסיד את הכל. ונתתי מטר ארצכם ירעו ומלקוש. אבל אין לי יבול. אבל לא זרעת. לא כתוב זרעת. אז אתה מפסיד את היורה ואת המלקוש. אתה יכול להפסיד הפסדה, המתנה האלוקית. אז ודאי יש אור עליון, אור, איך הוא אומר, הברקה של הטוב הכללי, של הטוב האלוקי השורה בעולם, מות כולם, אורחי עולמים. אבל אתה יכול להפסיד את זה, הכל אפשר להפסיד. השם נתן לבן אדם רגליים, נוסע כמו מטורף, שעבר את הרגליים, הפסיד את הרגליים. כן, מי רוצה לשאול? מה? אפשר להגיע ישר לתשובה שכלית? לא, אמרנו קודם, תשובה שכלית, כבר עכשיו הטבעית והאמונית. קודם צריך תשובה טבעית, קומה א', קומה ב', קומה ג'. אתה לא יכול לבנות ישירות קומה ג' באוויר. אין דבר כזה. כן? הקדוש ברוך הוא ברא טוב כללי.
הקורפורטור כללי, אז איך יכול להיות שיש שלום בעולם? כי אדם מפסיד. כביכול השאלה... אני הבאתי... הקדוש ברוך הוא טוב, הוא מילא את העולם טוב. אז איך יש רע? כי אתה יכול להפסיד את הטוב. אני נותן לך מתנה מלא אוכל, אבל אתה לא תעצלן, מה, אני אשים לפה? אתה מת מרעב. או אתה זולל, נחנק. מה אתה רוצה ממני? קר לי מתנת תנור וגברורים. אבל אתה שופך נאב, נשרף כל הבית. מה אני אשם? אני נתתי לך דבר טוב, אבל הסברנו קודם. כל דבר טוב אפשר להפסיד. דוגמה של דבר טוב שאנשים מפסידים, הדבר הכי טוב שבעולם, כי כתוב בתורה, לא טוב היות אדם לבדו, עשה לו עזר כנגדו. אז אני מבין שהדבר הכי טוב זה להתרתן. אז אם זה טוב להתרתן, אפשר לדעת למה אנשים רבים? למה שליש מהזוגות בארץ מתגרשים? ויש ארצות זה מגיע לשני שליש? ויש ארצות שבכלל לא מתחתנים? מה קורה פה? בגלל שאדם מפסיד את המתנה. הוא רב עד שטויות. אז רבים. 99% מהגירושין. זה לא בגלל שאחד החליט להיות נוצרי, אז ברור שצריך להתגרש, מה נעשה? או החליט להיות רוצח. לא, רבים על שטויות. על שטויות. למה ריבונו של עולם עשית לי אישה רעה? כי אתה אדם רע. אז בתגובה היא רעה. והפכת אותה לרעה, אני אומר מה אתה רוצה. אז הקדוש ברוך הוא ברא עולם טוב, ואדם יכול לקלקל. מכל עץ הגן החול תאכל, מהעץ הזה אל תאכל. אומר הנחש, זה נכון שהשם אמר לכם לא לאכול מפירות כל העצים? מבינים מה שהוא אומר? זה לא נכון! אפשר לאכול כל הפירות של כל העצים חוץ מעץ אחד. הוא אומר, לא, אפשר לאכול כל הפירות. זה אכזרי, נו, מה הולך פה? שקרן, כל הפירות הם טובים, חוץ מפרי אחד. ולכן אדם יכול להפסיד מתנות. למה כל החברים שלי בשבט התחתנו ואני לא? בת פלוני לפלוני, איפה בת פלוני שלי? אתה יודע שאתה מעצבן? הבאתי לך בת פלוני. הבחורה טובה. אמרת, היא בחורה טובה, כן. יש לה מידות טובות, כן, אמרת, כן. יש לה מידות טובות. היא מוצאת את חן בעינייך, כן. בעינייך, כן. אז למה אתה לא רוצה להתרתן איתה? היא לא בלונדינית עם עיניים כחולות. אז לא רצית להתרתן איתה. אז היא בכתה שנה. התחתה עם מישהו אחר, יש לה כבר 8 ילדים, ואתה נשארת לבד. אתה אידיוט. הפסדת את המתנה בגלל שטויות. זה לא שטויות תיאורטיות. האנשים השטחניות הם על סף התאבדות בגלל שטויות כאלה. אז הייתה בת פלוני, נפגשת איתה, והפסדת אותה, בגלל שאתה טיפש. אז אדם יכול להפסיד מתנות. אחד המציא דינמיט. מי יודעים מה זה דינמיט? חומר נפץ פועים. קודם היה ניטרוגליצרין. ניטרוגליצרין זה קשה מאוד. אתה עושה אפצ'י, נופל על הרצפה, כל הבית עולה. עכשיו, דינמיט זה ניטרוגליצרין מיוצב בחול. אז זה לא מתפוצץ, צריך לדליק וכו'. אז נובל המציא את הדינמיט בשביל לעשות עבודות בנייה. השתמשו בזה, ולמלחמות להרוג אנשים. אבל הדינמיט הוא טוב. הוא מעולה. אתה רוצה לבנות בית, צריך להוריד את ההר. מה אתה צריך להוריד עם יאה, עם כפית? דינמיט, זהו, גמר.
קדימה. אלא אתה השתמשת לרעה. הקדוש ברוך הוא המציא את האינטרנט. אינטרנט, אפשר לשמוע שיעורים שלי למשל, ושל מי עוד שלי, וגם שיעורים שאני נתתי, וכו' וכו'. אז יש הרבה דברים טובים באינטרנט, אבל רוב שימוש האינטרנט בעולם זה תועבה, זה רוב השימוש. אז מה אתה רוצה מהקדוש ברוך הוא? יודעים כמה יש אתרי זימה באינטרנט? 2 מיליון. 2 מיליון אתרי תועבה באינטרנט. רוב שימוש האינטרנט בעולם זה תועבה. מגיל 6. לא כל הילדים מגיל 6, רק 50%. אבל מגיל 10 זה כולם. כמעט. אז מה אתה רוצה מהקדוש ברוך הוא? נתן לך מתנה, אתה משתמש לרע. נתן לך אוטו, נעשה גם מטורף, נכנס לקיר, תאונה. וכל דבר זה ככה. אז הקדוש ברוך הוא ברא עולם טוב, אלא האדם משתמש בעולם הזה לרע. אפשר לשאול שאלות, כבדות, למה יש רעידת אדמה? וכי אדם השם ברעידת אדמה, למה יש צונמי, אותו דבר, צונמי. אז רעידת אדמה תת ימית, או לגל ורעד. בסדר, שאלות טובות. אבל רוב הצרות זה לא מזה. אבל היה צונמי, מתו 200,000, אני יודע. אבל מלחמת העולם הראשונה מתו 15 מיליון, אוקיי? איך אומרים? אתה יודע מה האויב הכי גדול של האדם בעולם? האדם. נכון? 200,000 זה הרבה. גם 200, גם 1 זה הרבה. אבל אתה לא יכול לדמות את זה למה שהאדם עושה. הקיצור, מאיפה ייקח אדם? תשובה עליונה, אני בן אדם פשוט, אני בקושי סוחב, אני בדרגה נגיד של תשובה אמונית. יהודי דתי, כתוב בשולחן ערוך, אני עושה. לא מתלהב מזה, אבל אני עושה. חבל שכתוב, אבל אם כתוב, אני עושה. תשובה אמונית. אני לא... יכול להיות גם תשובה טבעית. יצעקו עליי, יבזו אותי בשבט. אבל איך אני אגיע לתשובה עליונה? מהברקה של הטוב הכללי. כי הטוב הכללי נמצא. אתה צריך להיפתח. אם אתה לא נפתח, הטוב הכללי לא נכנס. אם אתה נפתח, אני נכנס. אני צמא, אני אשים את הבקבוק במעיין, אני מחזיק אותו כבר שעתיים במעיין והוא ריק. כן, כי לא פתרת את הפקק, אידיוט. צריך לפתוח. צריך להיפתח. על ידי שאתה מתאמץ ורוצה ועושה חשבון נפש, אז אתה מתמלא. אחרת, זה לא עוזר לך. ריבונו של עולם פתח שער ארץ ישראל. בזמן עזרא ונחמיה, אבל הרוב לא עלו, רק 40,000. גם היום הקדוש ברוך הוא פתח של השערים. אתם רוצים לעלות, מה הבעיה? בכל זאת יש חצי עם ישראל בגלות. הם מפסידים את הטובה. בגלות זה מקום רע. אתה רוצה בכוח. אז העולם הוא מלא אור. אם אתה רוצה אור, אתה יכול לקבל אור. אתה לא צריך בשביל זה להיות פרוש ונביא וצדל ואחר. תשובה עליונה. איזה דור? בדור הזה. תשובה עליונה, הכוונה אידיאליסטי. מה, יש היום אנשים אידיאליסטים? ודאי מה.
מי שעלה לארץ הוא לא אידיאליסט? איזה מסירות נפש. מי שעולה היום הוא גם אידיאליסט. ומי שגר במקומות קשים וזה, הוא אידיאליסט. יש ישיבות, כל קומה, שלושה חדרים, כל חדר שני חבר'ה, עם אמבטיה ומקלחת, וכל קומה יש פינת קפה, ויש חימום וזה, ויש ישיבה, צפוף, וזה וזה וזה. אז למה אדם הוא בא לישיבה פה, אז אגיד, אתה לא נורמלי? אתה אוהב לסבול? לא, אני אידיאליסט, לא אכפת לי. גם ככה אין לי מה לעשות בחדר, אני יותר בבית המדרש שלו. ולא אכפת לו, הוא אידיאליסט, לא אכפת לי. יש אנשים הולכים לצבא, אידיאליסטים. אז אתה רואה שיש הרבה אידיאליסטים בארץ. אידיאליסטים בעלייה, אידיאליסטים בהשתיישות. אידיאליסטים בחבא, בצבא. אני מדבר על חילוניים, לא דווקא דתיים. אז אתה רואה שהוא אידיאליסט. אז הוא גם יכול להיות אידיאליסט של תורה. במקום לומר תשובה עליונה, אפשר לומר תשובה אידיאליסט. בגלל שזה טוב. זה טוב. יש קצין דתי וקצין חילוני, דנים. הקצין הדתי אומר, אני הולך לצבא כי, אני קצין כי זה מצווה. מצוות יישוב הארץ, מצווה הגנה לארץ, מצווה להציל יהודים, מצווה להגן על ארץ ישראל ועל עם ישראל, מצווה לעשות קידוש השם. אבל אתה, למה אתה קצין? אני? בלי תירוצים. שיחה מעניינת. הוא אידיאליסט, אז הוא קצין. אוכל קש, רץ על ג'בלאות, במקום לשבת בשקט. אז אם כן, מה שכתוב, התשובה העליונה הבאה, מה, אתה מדבר על הדור הזה? הדור הזה הוא דור אידיאליסט. אז אם הוא אידיאליסט בארץ ישראל, למה הוא לא אידיאליסט בתורה ובמצוות? נכון, כי יש לו בלבול, מבולבל. זוכר פעם ישבתי פה למטה עם רב חרדי. אומר הרב החרדי הזה, עשינו טעות. שאנחנו לא מלמדים את הנוער שלנו לאומיות. לא ציונות. חס וחלילה לא ציונות, אבל לאומיות. מה ההבדל? אין שום הבדל, אבל שיגיד. מה זה משנה? לאומיות. כי אצלכם, הנער הוא זורק את הכיפה. אבל נשאר לאומי, מלא אידיאלים. אצלנו זורק את הכיפה, לא נשאר לו כלום. באמת עצוב. אז התשובה העליונה בא מהברקה של הטוב הכלל. ברק מבריק. מבינים מה זה ברק? אתה עולה ברחוב, מבריק ברק. ברק גדול, והכל מלא אור. רמב"ם, הקדמת מורה נבוכים, תורת הברקים. נבואה זה ברק. ברק ונעלם, ברק ונעלם. לפעמים ברקים דחופים, עוד ברק, עוד ברק, עוד ברק. פה הוא לא מדבר על נבואה. אבל זה ברק קטן. גם בספר התניא, פרק א', או ב', לא זוכר. ברק המבריק. מבריק לך, אני רוצה להיות טוב. של הטוב האלוקי השורה בעולמות כולם, אור חיי העולמים. יש אור אלוקי בעולם, יש חיות אלוקית בעולם. מודה לפניך המלך חי וקיים. והחיות האלוקית היא זורמת, אתה רוצה? תיפתח. אתה לא רוצה, אפשר להכריח. כן. הוא מבריק, אבל אם אתה סוגר הוא לא נכנס. אם אתה לא סוגר, אם אתה לא סוגר, הברק נכנס. זה מה?
כן, עוד ברק, עוד ברק. כאילו כמו חלוצים כזה, כאילו נראה תמיד הולך, אבל... כן, כן, עוד ברק, עוד ברק, עוד ברק, הרבה ברקים. זה, יש חדר מלא אור. לא, יש, בחוץ מלא אור. אבל אתה בחדר, כל החלונות סגורים. אז אתה בחושך, מה אתה רוצה? תפתח את החלון, יהיה לך אור. אז אדם צריך שירצה. הקדוש ברוך הוא לא עושה תשובה במקומך, כמובן. אבל אם אתה רוצה לעשות תשובה, אתה יכול לעשות תשובה עליונה. לא אמרנו ביום אחד, בשנייה אחת. איך אתה יודע שזה לא ביום אחד, בשנייה אחת? פסקה קודמת, תשובה הדרגית. אחר כך תשובה פתאומית. תשובה פתאומית זה סודות התורה, סודות של נשמה. אנחנו מדברים על תשובה הדרגית. תשובה הדרגית. מהברקת הטוב הכללי. הטוב הכללי מבריק, ולאט לאט. אני עם בקבוק, עם פיה, עם חור קטן, שם באוקיינוס, לאט לאט הבקבוק מתמלא. אבל לא בבת אחת, אל תתבלבל. מה שאנחנו אומרים, תשובה עליונה בים ברקה של הטוב הכללי, אין אבקה הכוונה שזה קורה פתאום. כי פתאום דיברנו בפסקה ב', שזה סודות התורה. לנו אין תשובה פתאומית. אתה לא היום רשע, מחר צדיק, הפכת לאדם אחר, אין דבר כזה. אלא לאט לאט, עוד קצת, עוד קצת, עוד קצת. אבל הכוח הזה של העוד קצת, זה מהטוב הכללי שבעולם. ואם אדם עושה את שתי התשובות האלה, את הטבעית ואת השכלית? הטבעית וה? והאמונית. כן. ואז הוא צריך, הוא פשוט כאילו מחכה להגיע לתשובה העליונה. כן. אז הוא אומר, אני מוכן, אבל הוא מחכה שיפגע בברק, פשוט שאתה תשבור אותה, ייתן לו... זה, לכן זה נקרא תשובה שכלית. מה זה תשובה שכלית? הוא צריך ללמוד. הוא לומד תורה. שכלי, מה זה שכלי? חושבים. הוא לומד תורה, הוא לומד שהטוב הוא טוב, הוא לומד שהאמת זה אמת, הוא לומד אורות התשובה, הוא לומד מסילת ישרים, הוא לומד תורה, לומד ראש, הוא לומד, לומד, לומד גמרא, לומד, לומד, לומד. אז הוא נפתח. אבל ודאי הוא לא יכול לשבת ככה. אם הוא יושבת ככה והוא נהפך לאדם אחר, זה מה שנקרא בפרק שלנו, תשובה פתאומית. אין פתאומי. אלא בהדרגה, לומד עוד קצת, מתקדם. גם לפעמים מתקדם ונופל, מתקדם ונופל. בסך הכל מתקדם. הדרך פתוחה. הדרך ארוכה, אבל הדרך פתוחה, אתה תגיע לראש ההר. אפשר להגיע, יש דרך. זה לא שיש תהום טיפול, יש דרך. אבל לוקח זמן לטפס על ראש האברסט. אבל הדרך פתוחה. איך אומרים בצבא? כל הדרכים פתוחות, קדימה. זה לא אומר שיקחו אותך בהסעה. לכם. נשמת קול האצילית מצטיירת לפנינו בהודה וקדושתה כמה שלב יכול לספור. מה זה נשמת קול? לאדם יש נשמה, לעם ישראל יש נשמה, לעולם יש נשמה. נשמת העולם, נשמת קול חי, אורחי עולמים, נשמת הכל, אצילית, עליונה, נשגבה, אלוקית, מצטיירת לפנינו בהודה וקדושתה. מצטיירת, מובנת, נלמדת. אני מבין, אתם מבין איך יש כל כך הרבה טוב בעולם. כמובן, כמה שהלב יכול לספוג. תלוי במדרגת האדם, אמר. תשובה הדרגתית, כמה שאני יכול. משל לבד דבר דומה, הקצין, יש לו מכשיר קשר, והוא משדר. אבל כדי לשמוע מה שהקצין אומר, אתה צריך מכשיר קשר גם, וצריך לפתוח אותו. אחרי אתה אדם מפסיד מה שהוא אומר. ולא באמת, הכל הוא טוב, ישר כל כך.
העולם שברא עולמו הקדוש ברוך הוא טוב. והאלוקים כי טוב, כי טוב, כי טוב, כי טוב, כי טוב. אז אם העולם הוא טוב, למה אני לא טוב? כי אתה מפסיד. כי אתה הולך נגד. כי אתה סותם, כי אתה לא פותח את המכשיר. והיושר והטוב שבנו, הלא הוא בא מהתאמתנו אל הכל. אני רוצה להיות כמו הכל. הכל הוא טוב. אז גם אני אצל להיות טוב. אני רוצה להיות מלא צדק, מלא יושר, מלא אמת. מלא מצוות טובות, מלא קדושה, מלא טהרה. ואיך אפשר להיות קרוע מן הכל? אתה מנותק מן הכל, אם אתה חוטא. פירור משונה. אתה פירור קטן, מוזר. מנותק מן הכל, לא דומה לכל. מופרד כאבק דק. שכלו נחשב. סתום. אתה נזרק הצידה. אתה מפספס. אתה מפספס את העולם. יש משל. רצו לחפור. מנהרה תחת הקרקע, בין שני מקומות. מכרז. באו שניים. לוי אין לוי, כן. אנחנו חופרים לכם בזול, כן. איך אתם עושים בזול? אני עומד בצד זה, הבן שלי בצד שני, חופרים תחת אדמה ונפגשים. ואם אתם לא נפגשים, יהיה לכם שתי מנהרות במחיר של אחד. כן, זה הבדיחה. והלא הבדיחה הוא שריבונו של עולם חופר מנהרה, ואתה חופר מנהרה אחרת. ואתם לא נפגש עם הקדוש ברוך הוא. זה נקרא, פספסת את החיים. זה נקרא בעברית מדוברת טעות חיים. עשית טעות חייך. לא טעות חייך, כמה קנית הכוס הזה? הכוס שני שקלים. טעות חייך. יש מימול בשקל וחצי. לא, טעות חייך. הוא יחמיץ כל החיים. הקדוש ברוך הוא חופר ככה ואתה חופר אחר. ואיך אני יכול לדעת איך הקדוש ברוך הוא חופר? איך? תקנה לך חומש, קיצור שלו ארוך, תראה איך השם, חופר. אחרת אתה פירור משונה. אתה חופר בצד, לבד, ומפספס את החיים. וכן, תשובה עליונה, זה לא בלתי אפשרי. אפילו ילד קטנצ'יק, לפעמים הוא אידאליסט. יש לו שתי סוכריות, אומר לכם ככה. אידיאליסט. לפעמים, על פי רוב צריך להבטיח לו פרסים וזה, אבל לפעמים הוא גם אידיאליסט. הוא גם עושה לשמוע. אתה ילד חמוד, כל הכבוד לך. ואיך זה בא לו? הברקת הטוב הכללי. ומתוך הכרה זו, או שאלתם, איך מגיעים לזה? הכרה, לימוד, הבנה, שהיא הכרת אלוקי באמת. אתה מכיר את ריבונו של עולם. אתה מכיר באמת מה ריבונו של עושה בעולם. והתשובה מאהבה. תשובה מאהבה, תשובה עליונה, תשובה הילאה, תשובה לשמה, מילים נרדפות. מאהבה, בחיי הפרט ובחיי הכלל. חיי הכלל, הכוונה, עם ישראל יעשה תשובה. תשובה מאהבה. והפרט עושה תשובה. תשובה מאהבה. זה יהיה. כמה זמן זה יהיה? איך זה יהיה? אנחנו לא יודעים. אבל זה יהיה. לכן לא להתבלבל בשני דברים. תשובה עליונה. ותשובה פתאומית, זה לא אותו דבר. תשובה פתאומית, הכוונה, הזמן, מהיר, זה נס. תשובה עליונה, זה לא לגבי הזמן.
זה לגבי המקור, המניע, המוטיבציה לעשות תשובה. יכול להיות מוטיבציה נמוכה, בינונית, עליונה. גם עם סיעת ישרים אומר, בהתחלה, בפרק חמישי, יש אדם, הוא מתנהג טוב, כי הוא מפחד גיהנום. יש אדם, הוא מתנהג טוב, כי הוא רוצה שיהיה לו כבוד בעולם הבא. יש אדם, הוא עושה טוב, כי הוא אוהב את השם. תשובה עליונה. עליונים, בינוניים, פחותים. זה לגבי המניע. למה אתה עושה את שם? למשל, יש החרדים, הוא חייב ללמוד בישיבה. אם הוא לא לומד בישיבה, ינזפו בו. לא ימצא שידור. אולי אחותו לא תמצא שידור. אם הוא לא לומד בישיבה. עד כדי כך. אז הוא לומד בישיבה. אבל הוא לא נלהב. כי ללמוד בישיבה צריך להיות נלהב. ללכת לשיעור של הרב ביישוב רבע שעה, בסדר, לא. בשמחה. אבל אתה לומד בישיבה 10 שעות ביום, 10 שנים. הוא לא נלהב. אבל יש לו ברירה. אחרת הוא מנודה חברתית. אצלנו זה לא כך. מי שלא הולך לישיבה לא ימצא שידור. מי שלא הולך לישיבה לא יהיה מכובד, לא יהיה אהוב. לא. הוא בא ללמוד מאהבה, כי הוא אוהב ללמוד. לא בגלל תשובה טבעית, אחרת יעשו לו צרות. אף אחד לא יעשו לו צרות. להפך, בישיבה אומרים לו במשפחה, תפסיק, תפסיק, מספיק, מספיק, מספיק למדת, תעשה משהו מועיל, מה אתה לומד שם? שור שנגח את הפרה, תהיה בריא, תהיה בריא, בוא נלמוד, וזה גם לא תשובה אמונית, מצווה גדולה ללמוד תורה, מצווה גדולה, בסדר, מצווה גדולה, אני אעשה מצווה גדולה אחרת, אחרים יעשו מצווה גדולה. הוא לומד בגלל שהוא אוהב ללמוד, מאהבה. וקשה לו, הוא לא מבין את התוספות, לא יודע מה התוספות, מה עשיתי לו כדי שיעשה לי דברים כאלה. זה מאהבה. כי הוא, יש לו הברקה שזה דבר טוב וחשוב, הוא מאוהב את זה. כמובן, גם אצל החרדים יש שלומדים מאהבה. וגם אלו מדתיים יש לנו לומדים בגלל לחץ, בישיבת הסדר. אני אומר בישיבת הסדר, הוא הולך 3 שנים בצבא, אני הולך 4 שנים בישיבת הסדר, שנה וחצי בצבא, לומד תורה. אבל הוא לא תמיד נלהב. חלק כן, חלק לא. לא, לא מאהבה. אז צריך לבוא לקראתו, לסדר לו לימוד, שהוא יאהב ללמוד, ישמח, כן, מה זה לא נשמע. מה, איזה מהשניים יותר טוב? מה? איזה מהשני... הכי טוב, ישיבת עטרת ירושלים. זה הישיבה הכי טובה ברחוב הגן. לא, אני שואל על החרדים, כאילו, על הדתיים, וזה בסוף החינוך, כאילו, איזה חינוך יותר טוב שזה... זה דבר אישי, זה לא... יכול להיות חרדי שהוא צדיק גדול, וחרדי שהוא לא. לא לאומי דתי שהוא צדיק גדול, הוא לא. אדם, אדם יש לו בחירה חופשית. בסוף אצל החרדים כולם אצלם הולכים לישיבה. כולם מה? כולם אצלם הולכים לישיבה, גם מי שכאילו לא. כן, כולם הולכים לישיבה, אבל לא כולם מאוהבים בזה וממשיכים כל החיים בזה. שכן, יש לו. ראש ישיבת הכותל, הוא ממשפחה חרדית, כל האחים שלו חרדים. כולם עובדים, הוא היחיד שהוא ראש ישיבה. סיפור מעניין, לא? אצל החרדים יש אידיאל אמיתי, טוב, כל רגע פנוי ללמוד תורה. אבל לא כולם עושים את זה.
אני לא יודע אחוזים. בקיצור, לא צריך לחלק עם ישראל לחתיכות. צריך לקחת את הדברים הטובים שבכל קבוצה. יש דברים טובים בכל החרדים, והלאומים, והחילונים, והימנים, והשמאלנים, והאשכנזים, והספרדים, וזה גנב, תגנוב מכולם מה שטוב. צריך להיות גנב, לא? הרב אמר שהתשובה הטבעית זה שיעשו בעיות, בגלל זה הוא עושה תשובה. נכון. אני יותר הבנתי שהתשובה הטבעית זה עבירות שכאילו, הטבע שלו נוגד אותם, כאילו הוא מרגיש שזה מזוזל וגדל. נכון, גם וגם, גם וגם. טבעית, הכוונה אוכל הרבה כואבת לו הבטן, עושה עבירות, יש סירוי מצפון, אבל גם יכול להיות. ניתנו לו מכות. כאילו לא יודע, אדם שעושה עבירה והוא מרגיש קטן, ולכן הוא לא עושה. זה תלוי. זה בשכלי. לא, זה יכול להיות שכלי. זאת אומרת, הוא מבין שעבירה זה רע, אסור לעשות רע, הוא מתבייש שהוא עשה רע, לא בגלל נקיפות עצמו, אלא בגלל ההבנה שזה לא טוב. הוא רוצה להיות טוב. אז זו תשובה עליונה. הוא מדבר על זה בהמשך. טוב, עד כאן היום, בעזרת השם.